החלטנו לברך אותך בדרך קצת יותר יצירתית מהשגרה. ורק לפני 3 שבועות גילית שאחותך בכלל כותבת. נכון? גילית. זאת הייתה נסיעה... אז החלטנו לאיש שיכול לפרגן לעצמו בכל מיני דברים, אנחנו לא מגיע שנחגוג לך בדרך קצת אחרת. אוקיי. אולרייט? אוקיי. עכשיו, רגע. יש מספרים. יש מספרים? צריך הרבה. לא, הנה, זה מתחיל מ-1, 2, אוקיי? אוקיי. בסדר? תמיד. זה ספר. תפסתי לך. יש לך מספיק אור? כן. כן, טוב. שומעי, איציק. כן. לאיש והאגדה יישען לאחור והקשב לסיפורך. ביום בהיר, לח וחם בטירוף, ב-29 לחודש יולי, כשהטנדר הגדול שלו עוד חנה בשלווה מתחת לבית, התעורר האיש שלנו, פיהק קלות, התמתח וחשב לעצמו. 70? זה לא מספר של יום הולדת. זה ציון עובר ליחידות השדה במבחן ברור, בדקתי. איציק שלנו המשיך וחישב מה עוד יכול היה לעשות עם המספר הזה 70. אני יודע, חשב לעצמו. עם דפ"ר 70, היום בצבא הייתי יכול להיות תוכניתן בחיל תקשוב, מגן סייבר, מפיק בלהקה צבאית או בתיאטרון צה"ל, גלי צה"ל, כתב או עיתונאי בדובר צה"ל, קשלט, או אולי פרמדיק. טוב, נו, המשיך וחייך לעצמו, כבר לא רלוונטי עבורי. אתה יכול לחייך כפרה. גדול. הוא ירד לבוש מדוגם, נעל נעליו, ומיהר לפתוח את הבוקר עם הקפה וכריך חביתה בבית הקפה הקבוע בדרך לעבודה. יפה. בטנדר, צלילי מוזיקה רומנית ורוסית, כשכל שיר גורם לרגליים לזוז, לשפם לזמזם, גם עם הגב קצת חורק. החיים לימדו אותו לא מעט, וגם כשהגעגוע לרשל עדיין חי, בועט ונושם, הוא זוכר, כי הלב שלו מחובק עם 3 ילדיו, 5 נכדיו, אמא, אחיות וגיס יקר מפז, חברים, זיכרונות יקרים וטונת של אהבה להמשך השנים. איציק שלנו, חשוב לציין לפני שנשכח, אוטודידקט מטורף, סקרן נצחי, ממש הגוגל האנושי, זה של נאו. ואם חיפשתם